שלום לכל האחים והאחיות שלי היקרים והגיבורים שנמצאים בצפון, בדרום, במרכז. אני רוצה לתת איזה משהו, כלי קצת לחזק את תחושת הביטחון. אולי זה לא כל כך חוכמה ולא פייר, כי אני נמצאת באזור הרבה פחות מטווח, אז זה לא חוכמה שאני רגועה. אבל אני עדיין רוצה לתת איזה משהו שהוא קשור לרוחניות היהודית שלנו, לתרפיה יהודית, לאמונה יהודית. אני מדברת על קטע מפסוק שנקרא כי אתה עמדי. זה בא מהפסוק גם כי אלך בגיא צל מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. זה פסוק בתהילים שאמר דוד המלך, טוב גם לתקופתנו ולכל התקופות. זאת אומרת, גם אם אני אלך במקום מסוכן, במצב שהוא מסוכן לי, לא ירא רע, לא אפחד כי אתה עמדי. עכשיו אנחנו כולנו בני אדם ואנחנו מפחדים לפעמים, אבל הכוונה היא פשוט באמת לתת לנו פה ביטחון, להבין שהשם איתנו בכל מצב, בכל סיטואציה, בכל מקום, בכל הרגשה, גם אם היא מסוכנת באמת, או גם אם היא יותר סובייקטיבית, שאנחנו מרגישים שהיא מסוכנת, זה לא משנה. כי אתה עמדי, אתה נמצא איתי תמיד. הכוונה היא שלי פשוט לדבר עם עצמנו, לדבר עם הגוף שלנו, לדבר עם המערכת הלחץ שלנו, שנמצאת במוח, שמפעילה את כל תגובת הלחץ. את שומעת? מערכת לחץ שלי? יש לי, ריבונו של עולם פה, השם תמיד איתי, כי אתה עמדי. מה שדבר עם עצמנו מבטיחה לכם, שזה עוזר וזה משמעותי, גם ברמת ההרגשה שלי, ברמת ההרגשה של הביטחון, וגם באמת, במה שמתרחש באמת בחיים, הקשר עם זה עם השם. אני תמיד נמצא איתי, ואם אני נמצאת בתוך פחד או לחץ נוראי, לחזור לשנן כי אתה עמדי, אתה עמדי, גם באזעקות, גם בין האזעקות, גם בדברים שבכלל לא קשורים למצב הביטחוני הזה, אבל בכלל, באופן כללי, כי אתה עמדי. להתראות.